كفايه اللي بنات شباب سوداء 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 يا جماعه بنات ان اريخو تمر عبر شوان يادول شبو لمدان قدو ممور قدو دهني ما ما ايزا هتيزا هو ما بان شاني متبايش من سوداء اني رؤية الشبات شلو ايخو سميخ ויש לו אוכל אני לא יודע איך הוא חי הנות שלו הם שמעו את השבתים שלי הניעות והשמחה והם ראו שאין לי כלום שאומרת לו נתן לי כישרון אז אמרת לו הוא היה מתנהג הכי גדול כי האדמו"ר שלו, של סלונים, היה מתנגד גדול, והוא היה מתנגד גדול. אמרת, אבל אף פי כן, הוא היה מתנגד גדול, אף פי כן הוא אהב אותי. אבל הבנות שלו, הם שאלו אותו, הם דיברו איתו, מה זה? מדוע בוסליף למצוא חיים בעיניך? אנחנו רואים שהוא עובד השם כזה, הוא תמיד שמח, מה זה? הוא היה מבולבל, הוא היה גם כן מבולבל. אני עשיתי לו מחלת לב. הוא היה מתנגד גדול, ואני ראיתי לו, אתה מתנגד? טוב, תשמע, אשת חיים סבות. הוא נשאר בלי ידיים ובלי רגליים. הוא נתבטל, כן. הוא היה ירא שמיים. הוא היה כל כך משוקע בהתנגדות נורא. אני אהיה כנגדו כלום, יתוש. כלום לגמרי. והוא היה לו מחלת לב. הוא למצא מקום. הוא רואה בעיניים, השבת שלי, השבת שלו. ואיך אפשר להיות מתנגד? הוא היה לצרות. עשיתי לו מחלת לב. כל פעם, בשבת השני, האשתי, ראית לו כבר, ברוך השם, נעליים. באו הבנות שלו, שלמד לו, אמרו לו, אין לה שמלה, איזה שלי שבא, צריך לנסות לו שמלה. אז אמרת לו, שלח אותי לידי סוחר, שהוא סוחר שעריות, שעריות, חתיכות, כן, והוא, הסוחר, היה בוחר בחתיכות גדולות, כדי שיהיה סמלה, אז הוא שלח אותי אליו, והוא נתן לי אולי סחורה, שהיה מספיק על סמלה, כן, והיא הייתה תופרת, והיא התעטפה, ויכולה לה גם, סנדל כבר... זה היה הצגה נורא, הבנות שלו, הם שמעו את ההתנגדות, שמעו על אשת חיל שלי, אז הם עשו לו צרות, אמרת לו, איך מתנגדים ליהודי כזה, שהוא אומר, אשת חייל כזה, אפשר להיות מתנגד. אני עשיתי להם לטבריה, לעשי לסלון, אני אומר, מתנגדים הכי גדולים, אני עשיתי להם צרות כאלה. אבל לא יודע, אם היו להם ישיבה מעבר לנס, הישיבה,
ואוי להם שם יותר מכל הישיבות של ירושלים. והם נתנו לי שני ליאות לחודש. במקום 10, 12, 15, נתנו לי שני ליאות. אז הם אמרו שהם נותנים לי רק משל רחמנות שיש לו ילדים קטנים, והוא צריך לכאן. אבל הוא לא בן ישיבה. הוא לא לימד גמור. הוא לימד כתמרון, כתפילס, צלם. זה ישיבה, זה בן ישיבה. אבל הלכית מרון והלכית תפילס, זה הצלם. זה עשה להם צרות גדולות. פעם בטבריה, רב שלמה הגאון של הצפרדעים, חכם בשי, הוא היה זקן. חכם מה? וגאון אלפנדרי. אלפנדרי. הוא היה גאון בצדיק. הוא היה יחידי, לא היה לו אישה, והוא היה, הוא בא לטבריה, ואני נכנסתי אליו, בצפרדעים, אני נכנסתי אליו, ביקשתי אותו, אני רוצה זכות לשמש את אותו. נו, אני ביקשתי אותו, והוא היה גאון, נו, יהיה ככה. הוא הסכים להלביש לו את הנעליים ולעשות לו תה ולנקות, שימוש. הוא היה גאון, והוא שמע על רבינו רב נחמן שהוא היה גאון, איזה שמחה צריך להיות לנו שזכינו, ואוי למזל להיות ניגול לרבינו, אנחנו לא יודעים. אוי, כמה גדולים שהם חשבו שהם משיח, שהם... הם דיברו דיבורים כאלה, אבל זה לא היה נכון, הם טעו. רק רבינו הקדוש, אצלו אין שום טעות. מה שהוא גילה, זה מבורר, עלו את מה שהוא עושים. הלילה, התעוררתי אחרי חצות לילה. נתעוררתי ועשיתי נטיית ידיים ורציתי לנסות בספר תהילים. אני לא רואה, אבל בזה התהילים אני רואה בקישוי, כן, דווקא בזה התהילים. רציתי להיות ער ונופל עליי שינה והנה שכבתי, ישמתי, והיה לי חלום. חלום כזה, אינני יודע איך נשארתי בחיים. איך נשארתי בחיים? אני ראיתי שאוי אבי צער כזה, מה שהיה, עבר עליי. מה עבר עליי? אני שמעתי, אמרו, אני הייתי, נדמה לי אולי בירושלים. אחוד אמר, שהייתי בירושלים, והסתובבתי באיזה מקומות בירושלים, כמו חוץ לעיר, הסתובבתי שם. אז אמרו לי,
אנשים שלא מכירים שורש העניינים, לא מכיר אותם. יש פה בור כזה, הגודל שלו והעמקות שלו הוא בלי שיעור. אני ככה שמעתי. יש בור כזה. אני אוהב חיישי לראות הבור הזה. סובבתי, ואמרו לי, או הרגשתי, או די מבורר, אמרו לי שזה הבור. או הרגשתי, הפה של הבור היה גדול, כן, והיה עמוק מאוד, והגודל והעמקות בלי שיעור. אני הלכתי לבור, ראיתי את הפה של הבור, ואמרו לי, שזה, פה יש בור כזה, אז הלכתי לבור, לראות הבור. אני הלכתי וראיתי נופל פחד, רק לראות את הגודל של הבור, מגודל הפחד. אני ראיתי למעלה, מהפה של הבור, גודל פחד, גודל לראות את הבור. החלקתי. ליד הבור, כמו שאני אמרתי בבור, ונפלתי לבור. נפלתי לבור. עוד אינני יודע איך נשארתי בחיים. אני ראיתי שנפלתי בבור ואין לי שום תקווה. בור כזה, עוד רגע, יהיה לי גל של עצמות. אני הרגשתי את הצער הזה, מה שיהיה, מה יהיה ממני בעוד רגע. או יהיה לי צער כזה, פחד כזה. כפונם, נפלתי בבור. נפלתי והגעתי. איפה בואו היום היום? ואני יודע פשוט. כמו איש הצער, הוא היה גדול. מה שידעתי, ועוד רגע מה יהיה ממני. גל של עצמות. כשראיתי זה, בואו כזה, והייתי בסכנה כזה, והייתי... ובשכנה כזו הייתי, נו, אני ראיתי, נפלתי למים ואני יודע די לשוט. אז למים, אז כבר... בור כזה, עמקות כזה, וחורבן כזה, שממה, זה דבר שמן, כן. ונפלתי למים. אחרי כל הסכנה, אחרי כל הפחד, ונפלתי, אני ראיתי את המים. נפלתי למים. ראיתי את המוות ואת ההצלה. איך בא בכאן מים? ככה היה, אני נפלתי למים ולא שום סכנה, רק חביל חדשון, אם אף אחד לא יודע, לא ידע שאני נפלתי בבור, אז מה היה מים? כמה יכולים לחיות בלי אוכל? כמה ימים? שבוע?
إنه يجيو إتي إنه يدين أصلاً إيه خاي أبو لا يذكر ما يبيه من أن يموت أين روح أبو بابا نو أبو أويا نتنا بي ش אנשים ראו, יש אנשים שראו שנים נפלתי לבוא. אז בוודאי יעשו את הגבולות, לא הציע אותי. אז הייתי קצת, אוי אני קצת נחתו, קצת ביטחון, שיבואו ויוציאו אותי, יעשו כל מיני תרבולות, לא הציע אותי מהבוא. זה היה אחודם, אינני יודע אם היה לי עוד אחודם כזה, צער כזה, שנפלתי, והרגע שנפלתי, הצער היה מה שיש לתאר, בעוד רגע אני, מה יהיה ממני, בעוד רגע. אבל אותו הרגע, אותו... ניסים שלא נשארתי מת, רק מהפחד הזה. הצער הזה, אני ראיתי שנפלתי, אני הייתי מחוץ, ופתאום אני נפלתי לבור. זה... אבל דעתי שזה אחוד מרמז על אין שימיש בעולם כלל. על ידי מה זה מים? מי מהתורה של רבינו. זה המים. מים זה תורה, מי מהתורה. בני מהתור אצל רבינו, אפילו מסובבים למקום כזה שראיתי אין שום תקווה. יש תקווה, נמדתי למהם. אני מספר את זה בדיבורים, אבל אי אפשר לתאר את הרגע של הפחד, של הצער, של הרוע לי מזה שראיתי שנפלתי בו. כשנפלתי, אני נמצא בבור. בלי שום, אין מקום בחוז. מי יכול לתאר הרגע הזה? ואוי לי התחזקות גדול מהחוד המזה, שאין שמי גולם כבר. אני כבר נפלתי לבור, בלי שום תקווה. יש מים. גם מה שגילו רבינו. אוי ווי, אוי ווי, מה שרבינו קודש עשה מנפשות פשוטים וחוקים לגמרי לגמרי. מהתורה, מהיהדות. אומרת, אנשים מגושמים, לא יודעים איך תראו לו. כשנתקרבו לרבינו, נעשו מהם צדיקים קדושים כאלה שלא רואים בו אלון. למדנו מהטבע. זה עניין חדש. ואוהים דוד המלך, דוד המלך בתהילים, כל התהילים, מזמור, לדוד מזמור, אני צריך לדוד מזמור, יש מזמור ויש כמה ראשונות של שיר. יא, מזמור, שיר לה' שיר חדש.
שיר חדש, מלך הוא אמר שיר חדש, הוא חדש, גם פה הוא חדש. שיר חדש, רבי נקודש הוא שיר חדש. רבי נקודש הוא השיר הזה, וכאן בהפתק, מגלו על רבינו דבר, דבר כאן מאוד מענך. 60 שנה לא ידעתי מזה. רק ידעתי שזה הפלא, שזה מחיו איתי, שזה, כן. בכל פעם שנפל עליו, שנפלתי, לקחתי את הפתק, וקראתי, ראיתי, וידעתי, זה עניין אחר. וידעתי, שיר חדש. וככה יש הרבה שיר חדש, שיר חדש, שיר חדש. נדוד המלך הוא רבינו, זה... רבינו כולי ש... רבינו כולי שעבר על כל הצדיקים, על כל הצדיקים שלא יבינים בריאתו אדם. זה עניין פלא של שם זבורך, שראה שיש, שזה בדורת האחרונים מה שיהיה, מה שיהיה, איזה כפירה, איזה שקר, ושם זבורך ראה, וידע, אז הוא ידע, לדורת האחרונים, מוכרח לרדת, רבי נקול שבוא למה זה רבי אלם נחמן, הנשמה שלו, בוא למה זה. אם לא, אחרי שובים, אז היה חורבן כזה שלא, בלי שום תקווה. רק רבי נקול. אז הוא, רבי נקול יש מרמז ברמנסיות, שהגיחו נשמה לשבוע אותו, שתרת לבוא למה זה. אז בא הסמחמן, מר סמובס, היצירה הרע, הוא טעם, הוא יודע טענות, יש דין תורה, מה זה אפשר? הוא אמר, מה? אם הנשמה הזו ירדת ואילו את זה, אז אין לי מה, אין לי מה לעשות, כלום. וכי לשב, הוא טעם, וכי לשב בראת אני, בשביל מה בראת אותי? אז אין לי מה לעשות, כלום. יאללה. כך אמרו לו, עולם דין תורה, כן, והחלטנו, הנשמה הזאת מוכרח לרדת לו אלו, ואתה, תן לך את זה, תן לי את זה. אז... אז הוא הולך לחשוב עצה. הוא חזר, הוא אמר, כבר יש לי עצה. הוא אומר, יחרו ידת. בוא, מחמגת כזה. דיברו אותו אלה. חיים אורון בדפוס. אבל לא יהיה, בין הגיסים, אבל מגושם כל כך שלא, אפילו הגדולים, אפילו גויינם, לא מרגישים מה שיש בזה. זה כן, איך יש להם חלק בזה. ברוסלב, כן. כל אחד, כפי המציאות נפש, כפי... כפי מה שסובב. גט, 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 גט. רבי נתן, אנחנו לא יודעים כלום איך או איך יכולים לחיות. רבי נתן באנשיו, הוא היה שפחיות כזה, הוא אכזריות כזה, אפילו על גוי, אין אכזריות כזה. ואני,
ואני זכיתי להיות גיבור כזה. אני אמרתי נגד גדולים שהיו חשובים, גדולים בכל העולם, בירושלים. בירושלים היה עיר של גויים, של גדולי תורה, וכל אחד היה חשוב, היה מפורסם. ומשה קיארס, הוא היה מפורסם בכל העולם ובירושלים, וכולם עריכו אותו וכל העולם יוצא. והוא היה לו שם שהוא גאון וחכם ומשכיל ונבון כזה וצדיק, איש צדיק. היה לו כל השמות שהוא גדול כל כך. ואני ידעתי מזה. אני נולדתי בטבריה והוא היה רב בטבריה. שמעתי מזה וידעתי מזה. ואני מעזי דיברות, נתקרבתי לה בזבור. אז אוי אני ניסים, אבא שקריא סוימר שלא להיות ברסלב. האבא אומר שלא להיות ברסלב. מה, אתה משוגע, מה זה? איך? ורמוטל, רמוטל, הוא היה גם כן גדול בתורה, והוא היה מפורסם כמו הרב קירס. הרב קירס היה מפורסם בירושלים, כולם עריכו אותו ועמדו לפניו כמלך. כן, זה דבר ידוע, ידוע מפורסם. כן. והוא רדף אותי על שני ברסלב. כן, ואני הייתי גיבור נגד משה קירס ונגד המוטל מסלונה. המוטל היה גם כן גאון, גדול בתורה. אבל הכישרונות של המוטל היו יותר גדולים ממשה קירס. כן. כי הוא היה מתייגע מאוד על עד שבעד המדרגה שלו. ורמוטל לא היה צריך להתייגע. הוא רק ראה פעם אחת איזה דבר בגמרא, במדרש, הוא ראה רק, אז הוא קנה את זה, לא יודע מיד, לא יודע מיד. כן, ורמוטל קירס היה לא כל כך, התפיסה שלו כל כך כמו רמוטל. והוא ידע מזה גם כן. אבל הוא היה לו שם מפורסם בירושלים ובכל העולם. ואני אמרתי נגדו, אני נתגרבתי לה בזבול. והוא רדף אותי, והוא דיבר איתי. ברוסלב אנחנו שמענו מגדולים, מצדיקים, קדושים על ברוסלב, מה? ואני לא שומע. אני הייתי ילד עני, ורמוטל הוא היה למדן גדול, אבל הוא היה גם כן אויב מצוות, כמו אנו שמשיתם, מצווה, כן. לא יקמר, משה קירס היה, המצווה הזו קטן בשבילו. רק גאונות, חוכמה, אבל רמוטל הוא היה שניים, הוא היה אוהב מצווה גם כן. והוא, את טבריה הזה, עיר קטנה, הוא הכיר אותי, וגם כן, מחוץ מזה, טבריה עיר קטנה, אני נשאתי חיים בעיניו. הוא ראה לי שאני לא כישרוני, אבל האמת שלי והלב שלי, הוא אהב אותי מאוד. אני הייתי בביתו כמו בבית, הייתי מהבית שלי. אני באתי איתו, התוודרתי איתו, וישנתי אצלו, ולמדתי איתו בלילה, כן, והוא היה בינינו כסר כזה, אבל אני הייתי ילד פשוט, והוא היה מוטל מסלונים, הוא היה גאון וגדול וחוכם וחוכם ואני ידעתי אפילו כמו יתוש נגדו. טוב, זה היה אהבה גדולה בינינו,
הוא למד איתי, הוא אהב אותי כמו בן שלו. והיו לו שני בנות, הבנות היו כמו יריות צבי. צלום ופגע. יריות שלי. ואני באתי עם רמותו, אם נתנו אוכל בבוקר, בצהריים, לרמותו, אז הם הביאו גם כן בשבילי, גם כן לך. כן, אני הייתי כמו בן, בן יחיד. אחר כך שזכיתי להתקרב לרבינו, כשזכיתי, בסבול בעל לטבריה, רואה כל האמן זה, איך נזכרתי לבסבול, רואה הלילה, כל הלילה אני הייתי עם הבסבול, בבית הכנסת של תלמיד הבעל שם טוב, ביום. וכל העיר ידעו כי האמא שלי בכתה ובכל המקומות, היא חיפשה אותי בכל הבית הכנסת ובכתה בני, כל העיר באו, מה הם חשבו שמישהו נפטר, יש מישהו נפטר, הם באו, מה הבחיות, הצעקות, היא סיפרה, היא באה איש אחד וקנה לחם והוא אכל את הלחם לביתנו, והוא לקח את הסובר, והוא הלך כל הלילה, אני הקמתי לעבודה, הסובר איננו. והיה, זה התחיל את המלחמה, והטורקים, היה פרי אדם, רק הם ראו, שהם ראו איזה בן אדם, שיש לו רגליים ורגליים, ידיים ורגליים, אז אם לקחו את זה לצבא, אז היא חשבה, אולי אני יש לי אליים רגליים, אז אולי לא קראתי את זה לצבא. היא בכתה, והיא כל העיר ראה שאת, בבוקר, הם ראו, הייתי בית הבסבול, אז אמרו, אוי, סובר, אוי, כל הלילה עם הבסבול. אז בטח הוא נעשה ברסלב. הוא היה כל הלילה מבזור. מי אוהב לו הגבורה לדבר עם חסיד ברסלב, או לקרוא בספר ברסלב? הוא פחד שלא רק חשב. אז למה לעצור הזאת? למה לעצור הזאת? הוא היה עסק שידור. עיבור חשב, אני לא השגחתי, לא הסתכלתי על שום דבר, מוישה קליאר זה רב בטל, ושידוך, והכל, אני המסרתי הכל, הכל, רק מה שראיתי, מה זה הרבה סול, מה זה. עד היום יש לי שם, יש כבר, שמונים שנה שנזכרתי על הרבה סרוב וכולם היו מתנגדים כאלה ואני ובשן קיבלתי כל הכדורים, כל הבזיונות וכל הצרות באהבה וגבורה גדולה וכולם נדבקו מזה. אם ראו את הגבורה שלי, זה לא ימלך אתם. הם לא הבינו את זה. ורב מוטל, הוא חשב, אני ראיתי מרב מוטל שהוא גדול בתורה, וכן, ולמדתי איתו. נו, זה אוי הנס. אם הוא אומר, בוא תקרא, תקף. אבל אני ראיתי מה שראיתי. ראיתי את המסור, רק ראיתי אותו. פעם הראשון בחיי, אני ראיתי מי הוא זה. אז אמרתי, אוי ווי, זה איש צדיק, אני צריך אותו מאוד, אם אוי לי איזה קשר איתו, או הייתי זכר לעבוד השם באמת כמו שאני רוצה. אבל איך יהיה לי קשר איתו? הוא יקנה את הלחם וישלם, וילך, ואיך? אז אני, כמו שאני חשבתי על קשר, הלוואי שיהיה לי קשר עם הצדיק הזה. אז הוא שאל אותי,
ולא היה אפשרי לאכול את הלחם עד ככה בבית. אז הוא אמר לי, מה זה? הוא ידע מה שאני חושב, מה שאני רוצה. מה זה? איפה שישן? מה זה? זה המקום, המלון? ופה רבי זבולון ראה את הדירה שלנו. זה היה כמו מערה, הוא צריך המערה, או יהיו ילדים קטנים, ישנים, והוא צריך לעבוד את ההלה, ליל חמישי, הוא צריך לעבוד את ההלה. והוא שאל, אולי אפשר לאכול את הלחם. אז הוא היה פלא בעיניים. איך הוא יודע מה שאני חושב, מה שאני רוצה? מי אמר לו? אז נעשה לי מחשבות. אולי הוא... אבל אני רציתי לשאול את האבא, אני לא יכול להכניס אותך בבית. אני צריך לשאול את האבא. נו, אז אוי לי פחד. מה אתה שואל לאבא? האבא יעקר אותך, יבזר אותך. מה אתה שואל דבר כזה? יש איזה מערם, צריכים לחלות לחם. מה אתה שואל דבר כזה? אבל אני אמרתי, יהיה מה שיהיה. אני אשאל אותו, ושאלתי אותו, והוא הסכים. ונעשה מה שנעשה. כל הלילה הייתי במצול, בים, על סולחן, בים. הוא מעלה בי, זה עד עכשיו, עכשיו אני נחזיק מעמד. עבר מה זה עבר בי, ויאמר בזכור, מה שסברנו, בזכור, אם אויב נויתם באחד, כל הכסף שבוע אלום, דעת יום אחד, הוא ייתן, הוא יוצא את הכסף, ולא יוצא, ולא יוצא, עבודה כזה. והוא מסר את נפשו עליי. מה? איש אחד, סולבר. מה יהיה עם זה? הגולה יהיה עם זה? והוא ראה את זה, איך שנסתובב. הוא ירד מנחם אור מצפת, בטבריה, הוא ירד מנחם אור. עוד הוא פגש ברבי יהודה ברזל, הוא ביקש אותו, תראה לי איפה לקנות לחם, והוא הראה לו אצלנו, ונעשה מזה בניין לדור דור, לעולם, לנצח. זה פלא, איך אני הייתי במודל כמו בן יחיד, והחזקתי אותו, וערכתי אותו לצדיק וגון, וראיתי, ישנתי אצלו, למדתי איתו בלילה, ובכל יום בינינו קשר אהבה גדולה. והוא אמר לי, ברוסלף, ברוסלף לא, הוא סיפר לי כמה איך נצבי רב על ברוסלף, מה שזה אמר, זה אמר, זה אמר, אני אוהב לי האמונה בכולם, הם אומרים, על ברוסלף זה, אבו, ראיתי את הבשור, זה היה, נעשיתי, זכיתי לגבור כזה, שאין בו אלא מזה גבור כזה. גבורה כזה, איך אמרתי נגד גדולים כאלה. כן. וגם נגד האבא והאימא, ונגד כל המשפחה. כן, כולם בחו, כולם אוהלם רחמנות עליי. מה שנעשה ממנו? נעשה בו אסלף, סוגר נעשה בו אסלף. זה כמה שאני אספר, עוד לא כטיפה מן הים, מה שהוא היה, אין דוימה ריאה ושמיעה.
لأن يغوية سدى إكر هو أمسيات نفس بشل شمزبور وشل التورا خخمة גם כן טוב, אבל עיקר היסוד, עיקר היהדות, עיקר התורה היא מציאות נפש, הרצון החזק. וגם רבינו הקודש רימז בזה, ואמר יש שיחה שאומר רבינו, תנו לבכם לי, ואני אוליך אתכם בדרך חדש. זה דרך ישר מאוד, שלא חובתנו מעולם. אף על פי כן הוא חדש לגמרי. נו, תכניתי את הלב. עיבור הזה, אני נתתי את כל חיי, ויתלי לי את האבא והאמא, וכל אימא, נתתי הכל בשביל התקרבות לרבינו. זה דבר פלא מאוד. אז היה הרב הראשי של העיר, הרב הגדול של העיר, לפחות הרב קירס, כל מה שאמר, צריכים לקיים תקף. ואם הוא אמר, הוא אמר לי, ואני לא שמעתי לו כלום. והוא חשב, אין אף אחד, מה שאני אומר שלא ישמע לי, זה רק סובר. וגם אחודם שאומר לי אחרי הפטירה של רבי צחור אחודם של הגבים של הייתי בים והיה גבים גדולים כאלה כמו הרים אני ראיתי שהולך אר של מים, הבריכה. אני חשבתי, והוא הולך בכעס ישר אליי, ישר, ואמרתי, עוד כמה רעים הוא יגיע אליי, מה יהיה ממני? אז אני אבוד, אין שום תקווה, אז אני אבוד. וככה היה, הוא הלך בכעס, בחיפזון, והלך להרוג אותי, כמו אישו יכולים להרוג אותי. הוא נפל עליי. והייתי מיואש לגמרי, אבל ראיתי שאני עולה על ההר, שאני עולה למים, עולה, עד שהגעתי לסוף, והצאתי את הראש ונשארתי בחיים. יכולתי לנשוף אוויר ונשארתי בחיים. הולם כזה, טוב, עבר הגב ונשארתי בחיים. אבל אני רואה שהולך הר חדש, גל חדש. ואיך ביחסה, לא בכל פעם מתרחש ניסים. מה יחסה ממני? נו, מה, הוא הולך, הוא שואל אותי, הוא הולך אליי, הוא נפל עליי, הר חדש. וגם כן הוא ירנס, שעליתי במים על ההר, עד שצאתי את הראש מן המים ונשארתי בחיים. נו, טוב, שני פעמים, אבל היום הוא רועש והוא הולכים גלים חדשים. מה יהיה ממני? מה יהיה מזה? לא בכל פעם אני הרגשתי הסכנה, מה שיש לי, גדים כאלה, הרים כאלה. נו, הייתי מיואש, ראיתי הסכנה, מה שיש. בכל פעם יש, אני רואה ניסים,
אני אוהיל לרגע, אני אוהיל על ה... אני אוהיל לרגע במים, עד שאני מגיע לסוף, ובוציא את הראש, ובשורי, ואני נשאר בחיים. אבל אולי... אולי עכשיו, מי יודע מה שיהיה עוד? ראיתי והרגשתי את הסכנה איפה שאני נמצא. פתאום אני רואה בניין גדול בים. לא רחוק ממני. בניין כזה, בניין גדול, יפה, יופי כזה. אמרתי, מה, איך אפשר לדבר כזה? ביום יש בניינים. פתאום אני ראיתי, אני לא ראיתי כלום, רק הגלים. ופתאום אני ראיתי ביום בניין מפואר וגדול בניין. היה לי תמיהה, איך אפשר, ביום יש, אפשר להיות בניין? אבל אני רואה בניין. חשבתי, אולי זה רמז על, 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 על שאני אזכה להינצל מהיום, כי יש בניין, אולי אני אגיע לבניין, אני אבל, עשיתי מאמצים גדולים ולא יכולתי להגיע לבניין. ואני הייתי כבר על יד הבניין, הוא בא גל והוא שחר איתי ונשחקתי מהבניין. אז מה יהיה? יש לי מקום להינצל, אבל אני לא יכול, אין לי כוח להגיע, אין שום אפשרות להגיע לבניין. הוא על ידי ואני אפשר לי להגיע לבניין.